יריב ענבר, זהו שמו הבדוי של לוחם הצללים שנמצא איתנו הבוקר. את פניך אנחנו לא נראה, אבל זה רק חלק קטן מחייך, כי אתה גם חייב לשמור על חשאיות מול כל האנשים הכי קרובים לך למעשה. אנחנו מיד גם נדבר על ספר מרתק שאתה כתבת. בוקר טוב. בוקר טוב. עד כמה שאתה יכול לספר לנו, איפה עבדת? אז קודם כל אני רוצה לתקן כותרת שקשרת לראשי. אני לא לוחם צללים, אני איש מודיעין. איש מודיעין. איש מודיעין. עשיתי תפקידים מגוונים, חלקם גם בעולמות האלה של מה שאתה קראת לא לוחם צללים. אתה שירתת בעצם במשך 15 שנים באמת בתחום המודיעין, לא נזכיר איפה, ועכשיו אתה כבר כמה שנים לא בשירות, רק במילואים, בגלל זה אנחנו שומרים על זהותך הבדויה, ואתה כבר כותב רב מחר שני שלך. איך כותבים רב מחר? אתה בעצם בא מעולם כל כך שונה, והנה אתה מגשים את חלומו של כל סופר. אז אני חושב שלכתוב רב מחר זה קורה בשני רבדים. אחד, אתה צריך לכתוב על משהו שבאמת, באמת, באמת מרתק אותך, ויש לך מה לומר, והוא מבפנים. כי אם הוא לא אמיתי, אז זה לא יהיה מספיק טוב, ואם לא יהיה מספיק טוב, זה לא יעניין אף אחד. אבל הדבר השני, שהוא חשוב לא פחות, ופה אני רוצה באמת להגיד איזו מילה על ההוצאה, על הוצאת ידיעות, אתה צריך שיהיה לך עורך נהדר, במקרה שלי זה אמנון ז'קרונט, ואתה צריך שמי שילווה אותך, כי גם אם כתבת ספר מאוד מאוד מעניין, צריך גם שיכירו אותו. אנחנו חייבים לשאול, כי עזוב את הוצאות ספרים כמובן, אבל בעצם הספר הזה עובר צנזורה, כי מסופר בעצם על סיפורים אמיתיים, וזה לא כמו מישהו רגיל שכותב ספר ועכשיו הוא מוציא אותו. זאת אומרת, יש שם, ספר לנו למשל, על כמה הספר הזה הוא באמת אמיתי, דברים שהתרחשו. אז העלילה היא בדיונית, אבל היא מבוססת באמת על המון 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 פרטים מהמציאות היומיומית של... שקראו לך? חלקם גם לי, חלקם לידי, חלקם לאחרים, אבל היא לחלוטין היומיום של, במקרה של הספר הזה שמדובר בו באמת על לוחמי סתר, היא בהחלט היומיום של האנשים האלה. אז איך נראה יומיום שלך כאיש משפחה, בעבר אתה בעצם נשוי תוך כדי השירות הפעיל? מה, הולכים לישון בדממה בוערת ולא מדברים על שום דבר? כן, פשוט כך. גם ככה גברים לא אוהבים לדבר, אתה מבין? גם עד שהוא אומר לך, תקן, אז זה בכלל נראה לי קשה. זאת אומרת, לחיות עם זה. תתפלאו, אבל זה עבודה לכל דבר בסופו של דבר. אולי בהתחלה זה נראה קצת שונה, אבל זאת עבודה. אתה מתרגל, אתה עושה משהו במשך המון המון שנים, אתה מתרגל לזה. כשהכרת את אשתך, לא הייתה סקרנות טבעית שלה, שלא באה לידי סיפוק, כי מי בכלל הולכת לנהל את חייה? כי אתה לא יכול לספר. עם אשתי זה מעניין, כי אני את אשתי הכרתי תוך כדי שירות. גם היא עבדה בשירות? לא, היא הייתה בקרית גבול איפשהו. כבר, בקרית גבול. אתה רואה, כבר זה מעניין, כבר אנחנו מבינים שחצית הגבולות. וההיכרות היא משם, אבל בקרית גבול במקום שאתה יכול לחצות כרגיל, אז תעשה חצות אחד. אז היכרות משם, היא ידעה שאני איש מודיעין, היא נכנסה לעולם הזה, היא ידעה לא לשאול שאלות, ואתה גם לא... אני לא הייתי שורדת איתך, אגב. אתה גם לא רוצה... לא הייתי מפסיקה לשאול שאלות. אתה גם לא... אתה בא הביתה, אתה רוצה שקט. תראה אותו. אבל אני מכיר, אני יודע... הוא בא הביתה, הוא רוצה שקט. בסדר, מה? כן, בסדר. למעלה להלחיץ את כל המערכת מסביב. אבל יש רכילויות והשכנים מדברים, אתה יודע שההוא באיזה... מה שהיה מדהים זה, זאת אומרת, זה כל כך הרבה פרטים. קראתי שסיפרת שבעצם זה שני תחומים משיקים, עולם הספרות ועולם אנשי המודיעין, כי בעצם אתה צריך להמציא עלילה שלמה, סיפור שלם. נכון. אני הבנתי כשכתבתי את הספרים שזה בעצם כמעט אותו דבר, ואני משתמש גם באותן טכניקות, לכתוב סיפור כיסוי. אז אתה הולך לגן, שואלים אותך במה אתה עובד, ואז יש לך סיפור כיסוי שאתה עובד בכלל במשהו אחר. לא, יודעים. אתה איש ביטחון. עובד במשרד כזה, משרד אחר, אבל העניין הוא שאתה בקושי הולך לגן. וגם כשאתה חוזר בלילה, השכנים לא כל כך רואים אותך, כי זה כבר נורא מאוחר. תגיד, היו אירועים מפחידים במהלך התקופה שלך, איומים על חייך, כל מיני מסרים, דברים ש... לא. לא. דברים כאלה, לא. זה קורה אבל לך לחברים?
לא. בעיקר במודיעין נראה לי שלא יודעים שהם... הדברים האלה לא קורים. זה יכול לקרות כשאנשים לא אחראים ומפרסמים כל מיני תמונות ושמות. אפשר לקחת רק מסוף השבוע האחרון את הבקשה של הצנזורה, לא לשתף פעולה עם הצד השני, שלכאורה מפרסם דברים. אבל בדרך כלל אף אחד לא יודע, אז... אתה מתגעגע לשירות? זו הסיבה שאולי אתה כותב ספרים, כי בעצם אתה כבר לא בשירות, וזה עולם בטח שמאוד קשה להיגמל ממנו, כי זה האדרנלין כל כך גבוה. אני מתגעגע לחברים בעיקר. לעשייה, אבל לעשייה מאוד מאוד ספציפית. וכן, חלק מזה בא לידי ביטוי בחזרה בספרים, כי ככה אתה יכול לכתוב ואף אחד לא יקרא לו שום דבר. תגיד, אנחנו מניחים שבעבודתך תרמת המון למדינה, אתה וחבריך, אבל באים אלינו הרבה פעמים ברחוב, ראינו אותך, מפרגנים על כל פיפס ושטות שיוצאת לנו מהפה, או איזה תפקיד שעכשיו סיפרתי גם ליעל, שהילדים שלי רואים פסטיגל שהשתתפה בו לפני איזה 10 שנים, אני לא יודע כבר כמה. אתה עושה דברים אמיתיים, ואף אחד לא יכול להגיד לך תודה. וגם כותב ספרים רבי מחר, ואף אחד לא יודע שזה אתה. עד כמה זה מתסכל? אותי באופן אישי זה לא מתסכל. אפילו הוא קל לי קצת. זה חסך ממני את המבוכה, נקרא לזה, של ההתחלה. כן, הסביבה הקרובה שלי לא יודעת שאני כותב, חוץ מאנשים ממש ממש קרובים. אבל אני חושב שכל מי שנמצא בקהיליית המודיעין, הוא לא נמצא כדי שיגידו לו תודה, או כדי להתהלך בראש חוצות ולהגיד, אני עשיתי. זה לא מעניין, אתה עושה כי אתה צריך לעשות. וכולם מונעים מאותו רגש. יש אנשים שמסכנים את חייהם יום-יום, שעה-שעה, בכל מיני מקומות, בלי יכולת באמת להגן על עצמם, והם עושים את זה באמונה שלמה, שזה מה שהם צריכים לעשות. חודש גם אירע אירוע קשה בעזה, אלוף משנה מ' שנהרג בפעילות החשאית שם, ואף אחד לא יודע את זהותו ויכול להוקיר תודה למשפחתו אפילו. מה זה עושה לך? זה אירוע טראומטי לכל מי שהוא בא מהעולמות תוכן האלה. צריך להבין, 99.9% מהפעילויות האלה לא מתפקששות אף פעם. וכשזה קורה, וקורה בצורה כזאת שגם אדם נהרג, זה לא קל. אני חושבת שגם לנו לשמוע באמת על אנשים כאלה גיבורים, שבאמת נותנים, אתה יודע, זה ממש, איך קוראים לזה, שזה הקרבה. ואתה לא יכול להודות להם. אני זוכרת שישבנו מול הטלוויזיה, אמרנו כמה היינו רוצים לדעת על האיש, לנצור אותו, באמת, אמיתי, ואתה לא יכול, לעולם לא נדע מי זה. אני חושב שזאת אחת הסיבות גם שכתבתי ספציפית את הספר הזה, הוא באמת... מסירות נפש רציתי להגיד, לקח לזה זמן, סליחה. הוא באמת מדבר על העולם הזה של לוחמי הסתר, ואפילו בפתיחה, בעמוד הראשון, הספר יצא שבוע לפני שקרה מה שקרה בעזה. תזמון מבחינתי... מדהים. כן. טוב, נריץ קצת בחוגי השעון קצת. מה אתה עושה היום? היום אתה כבר רק במילואים, רק ככה... אני יזם בחיי היום-יום שלי, שהייתי מאוד שמח לספר על זה, ואני לא יכול, כי אחרת יעשו את החיבורים. אבל אולי אפשר להזמין אותי לאייטם אחר על היזמות. ואז נוכל אולי להראות את פניך גם, ואני אשמח. האמיתיות. כן. מה שאני עושה שם לא פחות מעניין. אני עושה את זה עם שותף ששנים רבות שירתנו ביחד. כמה ילדים יש לך? 3. אז הילדים שלך לא יכולים לדעת שאתה גם כותב ספרים. הילדים יודעים. הם יודעים, אבל... הם לא מבינים אבל למה זה בשם בדוי. אבל הם רואים את הספר, אבל אז הם יכולים להגיד לחברים, לא? את יודעת? סתם. את הספר הזה, שלא קוראים לך יריב ענבר, אבא שלי כתב. ואז הילד יכול להגיד להורה שלו, איך מתמודדים עם זה? אז גם הם קיבלו את החינוך כמו שצריך, והם יודעים לא לספר. הם הדור הבא בשירות המודיעין, אני מבינה. אני מקווה שלא. יש לך בת 9, היא בטח גאה בטירוף, היא כבר מתחילה להבין שאבא איזה אוסטין פאוורס ישראלי כזה, מרגל, מטורף. זה נורא מלחיץ אותה, כי היא כבר מבינה היא לא מבינה למה אי אפשר, כי היא לא הכירה אותי בתקופה ההיא. כן. וכל פעם שיש איזשהו רעיון, אומרת, אבל אבא, אבל אסור שידעו מי אתה, אבל איך יראו אותך בטלוויזיה? לא פשוט. אבל היא רואה שזה מהגב, אז היא... יריב ענבר, למרות שזה לא שמך האמיתי, אבל הספר הזה הוא שלך. הסדק. אז אגיד לך תודה רבה, הסדק, ושתמשיך להצליח בכל מה שאתה עושה בו. תודה. תודה, יריב. זה מעניין. ממש. אין מה לעשות, כי במדינה שלנו, אנחנו יודעים שזה באמת, זו מציאות, זאת אומרת, זה לא סיפור בדיוני, זו המציאות שלנו, המטורפת. בכל העולם גם. ואפרופו...